עורמת מערכות בעם. עורמת היא חברה המתכננת, מייצרת ומספקת ממפעלה ביבנה מערכות של תחנות כוח נקיות וידידותיות לסביבה. התחנות האלה מפיקות חשמל ממקורות אנרגיה ירוקה שמקורה בשדות גיאותרמיים ומחום שיורי אבוד שנפלט בתעשייה. עורמת פרצה דרך בתחום האנרגיה הסולארית כבר באמצע שנות ה-60. בשנות ה-80 עורמת התקינה את בריכת השמש בערבה, אחת מתחנות הכוח הראשונות בעולם שיצרה חשמל מאנרגיה סולארית בקנה מידה גדול. התחנה הזאת היוותה בסיס לפיתוח הטכנולוגיה לייצור חשמל מאנרגיה גיאותרמית. בעורמת מאמינים כי מחובתה לתרום לרווחת הקהילה. על כן הקימה את בית הספר המקצועי אורט עורמת סמוך למפעלה בשיתוף עם אורט ישראל ומשרד הכלכלה. הם עוזרים הרבה מאוד בנושא של ניתוח מדינות, בעיקר שזה מדינות שיחסית נכנסים אליהם חדשים, רגולציה, מגע עם השלטונות וכאלה דברים. אני מוכרח לציין גם את הנספחים הכלכליים בווייטנאם, בתאילנד, בטורקיה, בצרפת, שאני עבדתי איתם אישית, שמאוד עוזרים בארגונים לפעמים פשוטים, פעוטי ערך, אבל לכם לוגיסטיקות פשוטות או רשימת הכוונות או כאלה דברים.